הסיבה שהייתה. רק זה ממש היה קשור למה שעשינו בראש, כן? ורואים, הנה, זה הגלגול, כן? וכמובן זה התנועתיות שיש כשעושים את זה סביב הסביב המרכזי. אם מבוגר, אני צריכים לחבר את זה עם מה שקורה בסי שבע, רואים שבצד, הנה, ברגע שאני עושה את זה, רואים שבטח הזה מתחיל להשתתף הרבה יותר. הנה, הצד הזה כמובן, עצם מבוגר היא אחרת לגמרי, אבל תוך זמן קצר אני יכול לקבל אצלה תנועה מבחינת לעשות את זה די מהר, ורואים שאני כבר בתוך הנושא של מה שקורה תוך בית החזה. בסדר, כן, כן, אבל אני מנסה שהיא תרגיש קצת פה, אבל זה לא זז. אז זה לא אומר שהיא לא יכולה לעשות את זה, אבל אצל מבוגר, מה הייתי עושה? זה דברים שלומדים, מצד אחד קצר, אני אלך פה, אני אלך פה, אני אלך פה, אני אלך פה, עד שאני מקבל את התנועה, ואז אני אלך פה, ואני אעשה את הצד הקצר קצר יותר, ואז אני אעשה את הצד הקצר ארוך, ואני אביא ואני אחפש כיוון וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שאני אעשה, זה מה שלומדים, זה מה שעושים, מקווים שזה עבודה. ואז שם אני מגלגל את הראש, השיתוף עם הגלגול של הראש לתוך בית החזה, די מהר נהיה יותר טוב, אוקיי? נו, משהו שאני ראיתי אצל הרבה מורים, זה עושים המון דברים, עובדים, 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 באים לסוף השיעור, לוקחים את היד ורוצים לעבור, ובוא, נתקע. הנה, נתקע. אני מרגיש כאילו שזה נתקע. עשיתי את כל מה שאני צריך לעשות, וזה נתקע. אוי ואבוי, אני יכול ללכת לחלק העליון של השכמה, שחלק את התחתון, אני יכול מה שאני רוצה. אבל אולי, זה לא קשור לזה, אני יכול לעשות את זה. אולי זה רק קשור ש... שאני פה, זה רק עניין שהיא צריכה לעשות ככה. היא לוקחת את הסנטר רחוק, בסדר. גם פה, אני יכול לקחת שהסנטר יהיה קרוב. אבל ברגע שזה עושה את זה, תראו איזה תנועה יש לי. בטח הזה נהיה יותר גדול. אז יכול להיות שהעתיק הקטן הזה, זה לא שצריכים לעשות את הדברים, אני רק... זה פשוט דוגמאות היום, אוקיי? עכשיו, אבל אם אני לא חושב ככה, אז אני נתקע, הנה, עכשיו אני אעשה את זה פה, זה גם לא הולך. יכול להיות שזה רק עניין ש... תראו, ברגע שהיא עושה כך, תסתכלו איך הארגון של השכמה הימנית. לא. מה? זה תקף. את מרגישה את זה, נכון? עכשיו, אם היא נושרת פה ומגלגלת את הראש, זה לא הולך, אבל ברגע שזה עושה ככה, תסתכלו, פלופ. היא צריכה להרים כי היא במצב כזה, אז זה הולך, פלופ, פלופ. אין בעיה. אוקיי? עכשיו, אם אני רוצה לגלגל את הראש, זה בכיוון לעשות משהו אחר, זה בכיוון הזה. ואז זה מתארגן, תראה? כי אז השכמה צריכה לעשות ככה, ואז היא באה. זה תנועה אחרת. אוקיי? אבל שני הדברים האלו, את תראי שמחברים אותם ביחד, תראו איזה הבדל זה עושה בתוך בית החזה שלך. מרגישה? ואז אם אני מגלגל את הראש, אז יש את השיתוף עד למטה. ואיזה חוליות וכמה ומה, זה סיפור אחר. אוקיי? נחמד? אוקיי? עכשיו, ילדים יש הרבה הרבה, ואני אראה לכם דוגמאות, אחד הדברים שרואים שמתפתח המון, ויש כל מיני סוגים של בעיות עם ילדים, אבל אחד הבעיות של ילדים זה הבעיות של הידיים, השכמות והראש, זה מה שהם רואים. הם לא שולטים על הידיים, לא שולטים על הראש, זה היפוטוניה, זה הייפוטוניה, זה כל מיני מצבים שאנחנו מוצאים.
אז אם צריכים, אם לומדים איך כל הנושא הזה מתפתח, ומה צריכים לעשות פה, הגישה לפחות לרעיון למה הם במצב כזה, ומה אפשר לעשות מבחינת הארגון, והיכולת שלהם לעשות משהו, יש אפשרות לדעת.